שלום לכולם, כאן ניב, דקה, בוא ננמיך. שלום לכולם, כאן ניב בסרטון חדש. היום איתי חבר, נאורי, תגיד שלום. נאורי, אני מעלה את הסרטון, אוקיי. אנחנו משחקים את ה-Call of Duty הישן דווקא, כי לפי דעתי הוא הכי כיף והכי טוב. כל הישנים האלה וכולם, כל הסיבוך זה לא כיף. לא, לא, איזה טעות. אוקיי, C4 זה ב7. אין. נגדי. אוקיי, בוא נראה אם יש מישהו בבקתה. לא, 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 לא. רציתי לתקור אותך. נאורי, אתה עדיין איתי? כן, מה אתה משחק על הזה? כן, על המחשב. מאיפה חשבת שאני משחק? נראה לך? אתם לא שומעים את נאורי, כי הוא לא מחובר לרמקול של האוזניות שלי. ומי שרוצה לדעת מה האוזניות שלי, האוזניות שלי זה קרע, כן? ביי. שם האוזניות זה קרע, כן? יש לי כבר. סבבה. האוזניות ממש טובות, יש להם איכות גם ממש טובה. והתוכנת צילום שלי זה אקשן כאילו. וואו. מה פסיכופת? מה מושפעים? כאילו של אלה שעושים. אני לא מושפע. אוקיי. אתה יודע שלא גיים אין גוגל. חבר שלי, נו. אז דוד שלו, כאילו אח שלו. בחיים לא ראיתי סרטון שלו, אבל שמעתי עליו. של נונסטופ? כן, אף פעם לא ראיתי סרטון. הוא היוטיובר, אני לא עכשיו כאילו לאדום, הוא היוטיובר הכי טוב בארץ, שגיא TV ממוסחר. גיא TV סתם חרא. עכשיו כולם כזה ממוסחר בתגובות. מה זה ממוסחר? ממוסחר זה מישהו, נגיד אם יש לו הרבה סאבים, אז הוא יכול למכור את הערוץ שלו בהרבה כסף. גיא TV מכר את הערוץ. יאללה, run my friend, run. תן לי להוריד את בוא נראה באחד כזה. קבום. תן לי תענו. שכחתי איך קוראים לזה, סנייפר. מה? מה זאת אומרת עם החול? זה נכון ה-Call of Duty שמביאים אותו בחבילה? מישהו ירה בי. אז זה החבילה, זה אחד מהחבילה. Call of Duty החדש שהביא אותו עם חבילה, אז זה כאילו... בום. מה? נתתי לו הדשוט. מה זה? יש פה האקר. רגע. תוך הנשק? לא. רגע, בום. הדשוט! בויה! תן ימיל. לא.
לא, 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 לא. Make it quick, Kamarov. I want that informant. You have nothing to worry about. We'll take out BM-21s Hello. and carve a מה? path straight to your informant, Captain Price. Call status. אז תשחק במשהו, טמבל. Ладно, я буду... יש לי פה רצפה, אני רוצה להיכנס. זה נשמע כל כך לא טוב, יש לי פה רצפה, אני רוצה להיכנס. Helicopter troops closing in fast. לך! תמות! מה? תמות, תמות, תמות. תמות, תמות. אני רואה לו את הראש. זה הכי קל להרוג בקולקטיב. What the? וואו! מה? הרגו אותי! הרגו אותי! הרגו אותי! מה חלש? קונטרול. בום. בום. אתה תמות. הנה אתה. אוקיי. נו, עוד מישהו רוצה? אני רואה אותו שם. בום. בום. עצות. מי? ביי. גרנייד. מה? לא. מאיפה הם באים? בוא! יש לי גרנד ואני לא מפחד להשתמש בו. אתה עדיין חי, אה? My men have run into heavy resistance. Help me support them from the cliffs. What about our informant? He's running out of time. רגע. Further my men can get into this village נכון. to securing your צריך ללכת אליו כאן. רגע, אני שמה שנייה. ביי. לא אמרתי לך את הביי. אני עושה נו סקופ. רגע. נו סקופ. לא. לא מצליח לי. ביי. התאבדות. נו סקופ. ניסיתי תוך כדי קפיצה לדפוק 360 נו סקופ כזה. בוא נראה אם אני אצליח משלנו. נו סקופ! אני לא יודע אם הם ראו את זה, אבל קפצתי, נתתי קפיצת בנג'י. הנה עכשיו, בום! לא התנתי, איזה מפגר אני. בוא ניקח את 5. ביי. בוא נראה על הטנק. תמות. יו. אני עם נשק מהר. איפה? אתה לא רץ, you not run. מה? אני עושה לו עכשיו נו סקופ, אחי. אני רוצה לעשות דאבל קיל. we are making progress. רגע, תמות. הלו. לא, אתם, לא.
וואי. איזה שלב מעצבן זה, אחי. אתה לא יודע. בוא נרד לשטח! לא! וואו. לא! קפצתי. אנחנו כבר 10? לא נכון. חכה סגלקה. ג'יזוס קרייסט. אתה לא בורח, you not run. בום. לא. אני אעשה עכשיו קריירה של איזה קבוצה. מה? איזה קריירה לעשות? איזה קבוצה? מנצ'סטר. מנצ'סטר יונייטד. לא עשיתי. קח את יונייטד, טובה. ומי שלא יודע על מה אנחנו מדברים, על פיפה 17 קריירות של קבוצות. מה, אתה עדיין מוסיף סרטון? כן, אני עדיין בסרטון. אתם לא שומעים את נאוריי כי הוא לא ליד הרמקול כמובן. תגיד להם שירשמו לערוץ נאורי. Now we are making progress. Follow me to the power station. אתם? ניב, מה? תגיד להם שירשמו לערוץ נונסטופ נאורי. מה? תגיד להם שירשמו לערוץ נונסטופ נאורי נעבוד עליהם. לא? Assault has already begun. נורא, אין כזה ערוץ וגם אני לא אגיד את זה. Where is the informant? Shooting serious. Stoss וואי, זה כל כך מגרה לראות לו בתחת. the house of the northeast end of the village. Well, that wasn't so hard. סתמו את הפה! Go and sit in the corner. So, טוב את הפה! that house before anything happens to the informant. עוף מפה, kill you! יאללה, יורדים! איזה חרא זה. סורז הלך בשביל הכסף. מה אתה שוכב שם? אלו. בום. מי? מי? וואו. אוקיי, עכשיו נמאס לי. אתה יודע, אם אתה עושה סרטון אתה צריך לעשות על כל המשחק. אני עושה פרקים, סדרות. אתה מדבר איתי. פוצץ. קונטרול. חכה. מי בא? מי בא? איזה מוזיקת אקשן! אתה יודע איזה שיחות יש לי? 14 ו-17. לא יודע. לא בטוח אבל. מה לא בטוח? לא שמעתי מה שאתה אומר. תחזור על זה ליוראי. יש לי פיפה 15 ו-17. אה. שנייה בחרתי את יובנטוס. הם גם... מה, אתה יכול לבחור את ריאל? כן. אה. הופה. איזה אמרת? מנצ'סטר יונייטד? כן, יונייטד טובים. איזה מאמן לשים להם? מה? אני אשים מאמן אחד אורי לרוני? אבל...
אתה המאמן שלהם, טמבל. Что вы хотите? Что вы? Jetzt weiß של המאמן ישראלי. לא, לא, לא. Are you alright? Can you walk? Yes, I can still fight. Thank you for getting me out of here. יש פה AK-47. נייס. Meet us at LZ1. Over. Bravo 6, this is Big Bird. נעבור את השלב הזה, נעשה עוד פרקים, אתה יודע, you know that. מצאת את הפלאפון שלך? כן. איך אני מדבר איתך? אז תקשיב, תבוא לפה עם הפלאפון שלך, בוא איך נעשה סרטון? של הסוני. אתה יודע אבל איך להעלות את זה? לא מהסוני. מהמחשב? פלאפון שלך. No, their invasion begins in a few hours. Why? חכה, עכשיו אני גומר את הפרק. כי זה 16 דקות וכבר נגמר השלב. למה חכה? דקה, אני רואה. אוקיי, מכאן נעצור, נעשה כל שלב, יש הרבה שלבים אני יודע. טוב, מקווים שנהנתם, אני הייתי נז, חבר שלי כאן היה נהוראי, תגיד משהו. שומעים אותי אבל? כן, עכשיו שומעים אותך. תירשמו על הערוץ, תעשו הרבה סאבים. אוקיי, אז מקווים שנהנתם, אם אהבתם תעשו לייק, סאב, תשתתפו עם חברים, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה, ביי חברים.